אוקיי, בואו נדבר קודם כל על מה זה בדיקות API. בדיקות API זה בעצם בדיקות שאנחנו עושים ישירות מול השרת, ורוב בדיקות היום הן בדיקות שעושים על ה-REST API, זאת אומרת על Web Services שפועלים בטכנולוגיה של בפרוטוקול של REST. ומה שיש לנו כאן זה בעצם פתרון אוטומציה בפייתון, שכאן במקרה יש לנו מבחן בעצם של code value, ויש לנו כאן גם את השרת, שקודם כל הייתי צריך להעלות אותו, כן, העליתי אותו כבר קודם, שרת פלאסק של פייתון, בואו אני אוריד אותו ויעלה אותו, שתראו איך עושים את זה. פשוט כדי להעלות את השרת, שרת מסוג פלאסק, אנחנו מקלידים פלאסק רווח run, ואז הוא עולה לנו בעצם בכתובת IP של ה-localhost, שזה 127.0.0.1, ובפורט 5000. למה אנחנו צריכים דווקא בכתובת הזאת? בואו נראה, השרת מוגדר כאן בקובץ up, פשוט 5000 זה הפורט הדיפולטי שלו, ובגלל זה הוא עולה פורט 5000, אפשר לשנות את זה אם רוצים. אוקיי, עכשיו בואו נראה איזה בדיקות יש לנו. מה אנחנו בודקים פה? אנחנו בודקים פה בעצם שירותים של ספרייה של ספרים, משתמשים, שהם משתמשים בעצם בשירות. סוגי בדיקות שנדבר עליהם זה בדיקות אינטגרציה, בנוסף, בעצם כמה פעולות שמשלבים אותם ביחד, בדיקות על היוזרים, בדיקות לספרייה, בדיקות אינטגרציה, בדיקות security, ובזה אנחנו ונדבר גם על הסוגים של ה-requestים, שזה get, post, update ו-delete. אז בואו נראה איזה טסטים, בואו נתחיל בעצם מהבסיס מבדיקות פונקציונליות. בדיקות פונקציונליות על הספרייה. אז, אז איזה טסטים יש לנו כאן? כן, כשאנחנו כותבים קלאס של טסטים, כשאנחנו כותבים קלאס של טסטים בפייתון, אז זה צריך להיות באותיות גדולות, כן? קאמל קייס, כל מילה מתחילה באות גדולה. והטסטים הכי פשוטים זה פשוט טסטים שמשתמשים בגט, ב-REST API get request. אז מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו בעצם נותנים לא את כל ה-URL, כי את בדרך כלל מקבל URL, לפעמים עם טוקן. נראה לי אחלה שלומי. היי נמרוד. גט פשוט צריך לקבל, לא הבנתי למה לך ספציפית זה לא עובד. URL, וכאן במקרה שלנו אנחנו נותנים את המשאב על השרת, זאת אומרת, הוא מקבל כבר ברקע את ה... הוא מקבל את הכתובת של השרת כבר ברקע. למה הוא מספיק שהוא יקבל רק את הכתובת של השרת ברקע? כי המימוש פה של הגטים משתמש מאחורי קלעים בבייס URL. וככה זה גם, שככה זה עדיף, זה יותר נוח. ככה זה גם לפוסט, גם לדילית, גם לפוט וגם לגט. אבל גט זה בעצם הקריאה הכי פשוטה, כל מה שהיא צריכה לקבל זה את הכתובת של המשאב על השרת, את ה-URL היחסי, כאן זה ה-base URL/books, וזה מחזיר לי את כל הפרטים של הבוקס. אז מה אני בודק?
פשוט אני קודם כל בודק שאני מקבל את הסטטוס קוד הנכון, 200, אוקיי? אחרי זה אני בודק את הריספונס, את הבוקס בעצמם, כן? אני מחזיר לעצמי דיקשנרי, ואיך אני מחזיר לעצמי דיקשנרי? אני בעצם הופך את הריספונס לג'ייסון. אני מזכיר, ג'ייסון זה מין, זה מבנה כזה שממפה מפתח לערך, מפתח לערך. בואו נציץ על זה כדי להשתכנע. אוקיי, הגענו עם הדיבאגר בפייצ'ארם למקום שאנחנו מחזירים את הדיקשנרי. בואו נראה איך בוקס נראה. אנחנו באמת רואים שקיבלנו פה דיקשנרי. זה המפתח, האוטו. המפתח זה בעצם המספר הסידורי של הרשומה, וה... וה-value זה בעצם רשומה שיש בה תמיד אוטו, ID, האם שאלנו או לא, והכותרת. ובתכלס יש לנו פה שתי רשומות. זאת אומרת, יש לנו כאן איפוי, יש לנו כאן דיקשנרי, מיקי, שזה המספר הסידורי, Esto, לרשומה. מישהו רוצה לשאול שאלה? לא משנה, נמשיך. בקיצר, אחרי שהחזרנו את שתי הרשומות האלה, בדרך הדיקשנרי הזה שנמצא עכשיו בבוקס, אז קודם כל אנחנו רוצים לבדוק, כן, שיש לנו מספר רשומות כמו שאנחנו מצפים, 2 במקרה הזה, כן? אז אני משתמש בסרט, האורך של הדיקשנרי הזה, אני שומר את ה-expected result, שזה מספר בסוף, בקבוע, כן, אז זה פשוט בסוף 2. ועכשיו יש לנו שאילתה קצת יותר מעניינת. בשאילתה הזאת אנחנו בעצם יוצרים ספר, כן? אז כדי לעשות כזה דבר אי אפשר להשתמש בגט, חייבים להשתמש בפוסט. פוסט בעצם הוא כמו, הוא יוצר משהו על השרת. במקרה הזה יוצר את הרשומה הזאת של הספר על השרת. אוקיי, אז איך אנחנו קוראים לפוסט? כדי לעשות את זה, אז באמת את הבוקס שהוא יחסי סלאש בוקס שהוא יחסי לבייס URL, ואת ה-JSON, את הבוק דאטה, אנחנו צריכים להעביר את הבאדי של הפוסט ריקווסט הזה. ועכשיו אנחנו בודקים את התוצאה שקיבלנו, ואנחנו רוצים לראות באמת שזה נוצר, כן? שהרשומה הזאת נוצרה בשרת, והקוד של רשומה שנוצרה זה 201, כי 200, שזה הדבר שבדרך כלל הכי נפוץ, הוא אומר שהשאילתה הצליחה וקיבלנו נתונים, 201 אומר שהשאילתה הצליחה ונוצר משהו על השרת. אוקיי, אז זה בדרך כלל יהיה התוצאה של פוסט. זה תמיד תהיה התוצאה של פוסט, אלא אם כן הוא נכשל. אוקיי, ואנחנו רוצים כמובן לתת לעצמנו הודעה אם הטסט נכשל, כן? אם הוא נכשל, אנחנו רוצים להסביר לעצמנו מה קרה. אנחנו נגיד, נדווח, כן? שהמספר הספרים שציפינו אליו, כן? הוא שונה, כן? ציפינו לזה וקיבלנו בסוף את זה, 0, 1, אוקיי? אה, אוקיי, אז בזה סיימנו עם הפוסט, בעצם היצירה של ספר חדש, כן? ועוד שאילתה חשובה, עוד בדיקה חשובה, שאנחנו מממשים בעצם ריקווסט עם סוג של שאילתה, זה לקבל את הפרטים של ספר, כן? אז זה מן הסתם יהיה גט, אנחנו לא משנים פה שום דבר על השרת, אנחנו... סליחה?
בקיצור, אנחנו עושים כאן שיטת גט, נותנים את הסלאש בוקס, יחסי ל-URL של השרת, ובודקים שהתוצאה היא נכונה, שקיבלנו 200, כן, כי פה לא נוצר שום דבר, פשוט החזרנו נתונים, אז 200 זה התוצאה שאנחנו מצפים אליה. ואחרי זה אנחנו כמובן נרצה לבדוק את הדיקשנרי שהוחזר, ולראות, יכולים לשים על השתק מי שלא מדבר? בואו שלו ילנה. באמת כולם נשים על השטק, כדי לא, שכולם יצליחו להבין ולא נפריע אחד לשני. ועכשיו שאנחנו באים לבדוק את הדיקשנרי, אתה יכול גם לשים אותה ילנה אז אייפון. שים על השתק. אוקיי. בואו נראה רק שאנחנו מקבלים כאן דיקשנרי של הפרטים של הספרים, כן, של כל הספרים. אוקיי. אז בואו נסתכל על ה-Books Details. אז רואים באמת שיש לנו כאן פה שתי רשומות, ואחת באמת יש לה אוטור זה F. סקוט פיצ'גרלד, ה-ID זה 1, בורד פולס, טייטל זה גרייט גטיסבי, אותו דבר רשומה השנייה, בעצם אוסף שלוש פרופרטיז, פרופרטי והערך שלו, פרופרטי והערך שלו וכולי וכולי. קיצור, אנחנו יכולים לראות שקיבלנו את שתי הספרים, ופה אני בדקתי פשוט כן, כאן הטייטלים הם נכונים, כן? אז זה הטייטל, זה 0, זאת אומרת, הספר הראשון, הטייטל שלו זה The Great Gatsby, הספר השני, הטייטל שלו זה 1984. איך אנחנו ניגשים? המספר של הרשומה, כי זה בעצם דיקצ'נרי, ובתוך הרשומה, ה-key title. זה מין, נראה כמו מערך דו-ממדי כזה, מזכיר אותו. מספר הרשומה, ואחרי זה השדה. ועוד שאילתה, עוד טסט חשוב, אני רוצה להוסיף ספר, כן? ספרייה זה משהו שהוא ממש חשוב, זה סאניטי. אז ניו בוק, בתכלס, אחרי שהוספתי ספר חדש, כן, איך עשיתי את זה לכאורה, לאן נעלם הריקווסט, אלא שזה קורה בפיקסצ'ר, כן? בואו נראה את הפיקסצ'ר, ניו בוק. הפיקסצ'רים יושבים בקונף טסט, אז זה בעצם נוצר כאן, ותמיד זה רץ, כן? כי אנחנו רוצים לפני כל שאילתה ליצור את כל הבוקים, ובסוף למחוק את כל הבוקים, פשוט כדי שתמיד נהיה מסונכנים, כי תחשבו על זה, אם אנחנו מסירים ספר בשאילתה אחת, ואחרי זה שואלים עליו, אז יצאנו מהעקביות של הנתונים. אז אנחנו בעצם מפעילים בצורה אוטומטית את הפיקצ'ר הזה, שלפני כל טסט, הוא גם מוחק את כל הספרים, ובסוף מוחק את כל הספרים ויוצר אותם. אוקיי, בואו נמשיך. למישהו יש שאלות? מישהו רוצה לשאול אותי משהו? משהו לא ברור? שאלה אחת, כאילו, שאל בכיף. אלא למה לא להפוך את הבוק, כאילו לקחת אותו כאובייקט ואז לא צריך ללכת למקום הראשון, כאילו מה שהראית קודם, כאילו ללכת למקום הראשון עם הטייטל, עם האוטר, כאילו שזה אתה יותר, יכול, אבל השאלה מה תרוויח על זה, עם זה, מזה. כאילו, אתה ממילא מקבל ג'ייסון, שהוא בסוף דיקשנרי הוא פשוט. נניח שתהפוך את זה לאובייקט, מה הרווחת מזה? אם מחר בבוקר ישנו את הטייטל הזה למשהו אחר, יהיה לי יותר קל לשנות אותו, כאילו ללכת עכשיו לכל מקום, לשנות טייטל,
המקום שלו, שינו את הג'ייסון, לא יודע, המפתח פתאום חשב, שינה את הג'ייסון, הפך אותו, אז אני צריך עוד לשנות הרבה טסטים, ללכת לכל מקום, כאילו. אוקיי, נחמד, רעיון טוב. רגע, אז בוא נחשוב על זה. אם אתה אה, קורא את זה מה אתה מתכוון? שאתה תקרא את התוצאה לאובייקט? ל- כן, כאילו להמיר אותו, את הג'ייסון, שאתה הופך אותו לג'ייסון, כאילו שיהיה, יעשה אותו כאילו, שלוקח אותו מג'ייסון לאובייקט, ואז יש לך אובייקט בידיים, ואתה לא צריך להתעסק כבר עם המיקומים, ואת כל הזה כבר עשית אותו במקום אחר. אוקיי. אבל איך זה עוזר לך אם משתנים הטסטים, אם משתנים... או אם משתנן לך, מישהו פיתח עכשיו משהו חדש ושינה את הטייטל למשהו אחר, אז לך יותר קל לשנות אותו, שאתה לא צריך עכשיו ללכת לכל טסט, לכל מקום ולשנות את הטייטל, הבנתי אותך, הבנתי אותך. אוקיי, הבנתי, אז הקים, נגיד הטייטל יכול כן, אוטומטית, אתה יכול לקבל אותו בלי לשנות שם. הבנתי אותך. בסדר, אוקיי, נכון, זה באמת שיפור. אה, הטייטל כאילו יהיה אטריביוט באובייקט, זה לעבוד עם מודל. יפה, נכון, אז זה מין כזה סיריאליזיישן, אם אני לא טועה. כן, כמו בג'אווה פעם, לעשות פה ג'וין. כן, נכון, רעיון טוב. לי אה, יש גם שאלה. אוקיי, הסינטקס assertos בעצם בודק, עושה לך כמו if, נכון? בדיקה בין שני, אתה עושה השוואה בעצם. ואם זה false, אז אתה צריך לכתוב כאילו משהו מתחת לסרט? אם זה false, אתה לא חייב, אבל כדאי. אם זה false, ואתה, לדוגמה כאן, הרי בסוף, בשביל מה אנחנו עושים טסטים? כדי לתפוס בעיות שהטסט נופל, נכון? אז זה לא חוכמה שהוא עובר, שהוא עובר. מעניין אותנו להבין מה קרה שהוא נופל. אז פה לדוגמה, אתה רוצה לתת הודעה לעצמך בסוף, כן? שמה שהטייטל is, is שונה נגיד, כן? מ, אה, מזה, כן? עדיף לא עם פלוס, זה לא כזה. כן, רק תשים F בהתחלה. כן, בדיוק. זהו, אז במיוחד אתה באמת, זה שונה מאיף בסוף, כן? זה באמת בודק שה-actual, כן? זה מה שאתה מקבל באמת מה-request, הוא שווה ל-expected, אבל אם זה לא קורה, אז הוא עף, אוקיי? זאת אומרת, הוא פשוט, זה סוג של exception. הוא עף, ואם אתה שמת לו הודעה, אז הוא גם ידפיס לך את ההודעה, ואז תדע מה קרה. זאת אומרת, תהיה לך ברור יותר, או תצטרך לדבק פחות. וזה כמובן, הבנתי, ואם הוא הצליח, הוא בעצם פשוט עובר לשורה הבאה, כרגיל. בדיוק. אז כאן, סגור, אם תודה. אני רוצה עוד פעם לעשות את זה, מה שהרבה אנשים מחכים. בצורה דומה, אני יכול לתת עוד הודעה, כן? הפעם על הסופר, על האוטו. השתבש לי, בוא נחזור. הופ. אז כאן זה יהיה אוטו. שימו לב שאני משתמש כאן גם בקלאס של קבועים, כן? כדי שיהיה לי, כמו שאתה אמרת, להשתמש באובייקט, אז גם כאן, אם זה משתנה, הערכים משתנים, אז קל לי לשנות את זה במקום אחד, אם אני אשתמש בזה בכמה טקסטים, כן? אם אני הולך לכאן, מספיק לשנות במקום אחד, ואז הערך שהוא expected ישתנה בכל הטסטים.
אוטומטית, בלי שאני צריך ללכת לעשות את זה כמה וכמה פעמים. עוד טסט חשוב זה פשוט לעדכן בוק, ואת זה עושים עם פוט, אוקיי? זה דומה לפוסט, כי זה משנה על השרת את המשאב. זה דומה לפוסט כי אתה שם במימוש הזה לפחות, את הרלטיב, את ה-URL היחסי של המשאב הזה על השרת, הבוק הראשון בתכלס, ואתה מעביר body, כן? ה-JSON הזה זה ה-body. זה בדיוק כמו פוסט. בפוסט אנחנו נותנים URL יחסי גם כן, ו-body. כאילו, put ופוסט מאוד דומים. אז כאן כמובן אני בודק שהצלחתי, קיבלתי אוקיי, 200, ואותו דבר מקבל את הדיקשנרי של הרספונס, ופה אני רוצה, שיניתי את הטייטל, כן? שיניתי לזה, לגרייט גאטסבי, כן? אז אני רוצה לראות, אני לא לוחץ עליך, שוב לא שאלתי אותך. תראה, זה, לא עושה בסדר, אני רושם בסדר, זה להשתיק. בוא נגיד לך, אני לא אשחק איתך, לא ילכו את הרצועה לבנה. רק הרצועה לבנה, אני אסתדר אותה, אני אעשה לך אותה, היא גם תרפא לך. תשתדלו לא להפריע, חברים. אוקיי, בואו נמשיך. אז אנחנו רוצים לעשות update, כן? בואו נראה כשהאפדייט מצליח.